התעוררות והשתוקקות של התחתון. כן. מים מן, שבהשתוקקות למטה, עולים מים תחתונים, מן, לקבל מים עליונים, מד, מהמדרגה שעליהם. כי מים תחתונים, מן, אינם נובעים זולת על ידי התעוררות ההשתוקקות של התחתונה. ואז ההשתוקקות של התחתונה והעליונה מידבקות ונובעים מים תחתונים נגד מים עליונים היורדים ונגמר הזיווג והעולמות מתברכים וכל הנרות דולקים והעליונים והתחתונים נמצאים בברכות. קטע הבא, כותרת היזהר שלא לצאת יחידי בדרך, 425. וכתוב המלאך הגואל אותי מכל רע, הלו, אשר גאל היה צריך לומר. הגואל משום שנמצא תמיד עם האדם ואינו שר מאדם צדיק לעולם. המלאך הגואל זהו השכינה שהולכת עם האדם תמיד ואינה שרה ממנו כל עוד שהאדם שומר מצוות התורה ועל כן יהיה האדם נזהר שלא יצא יחידי בדרך מהו יחידי? שצריך האדם להיזהר לשמור מצוות התורה כדי שלא תסתלק השכינה ממנו, ויוכח ללכת יחידי בלי זיווג עם השכינה. כותרת תפילת הדרך, 426. כשהאדם יוצא לדרך, יסדר תפילתו לפני אדונו, כדי להמשיך עליו את השכינה, ואחר כך יצא לדרך. ונמצא זיווג השכינה לגאול אותו בדרך ולהצילו בכל מה שצריך או שתיים כותרת המוריד דמעות בתפילתו. מאתיים ושלוש כל הדברים שבעולם תלויים בתשובה ובתפילה שהאדם מתפלל להקדוש ברוך הוא וכל שכן מי שמוריד דמעות בתפילתו, שאין שער שאלו הדמעות לא תבונה בו. כתוב, ותפתח ותראהו את הילד. ותפתח, זוהי השכינה, העומדת על ישראל כאם על הבנים. והיא פותחת תמיד בזכותם של ישראל. 204. כיוון שפתחה ותראהו את הילד, ילד שעשועים, ישראל, שחוטאים לפני מלכם תמיד, ומיד שמתחננים לפני הקדוש ברוך הוא, חוזרים בתשובה ובוכים לפניו, כבן הבוכה לפני אביו. כתוב והנה נער בוכה. כיוון שבכה, הוסרו ממנו כל הגזרות הקשות שבעולם. הלב, 354. צעקה פירושה שצועק ואינו אומר כלום. בלי דיבורים. גדולה צעקה מכולן, שצעקה היא בלב. הוא קובע להקדוש ברוך הוא יותר מתפילה ומהנחה. כמו שכתוב, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. הנחה, צעקה ושבעה. 353. שלושה עניינים כאן. הנחה, שבעה, צעקה. ואינם דומים זה לזה. הנחה שכתוב ויאנחו בני ישראל. צעקה שכתוב ויצעקו. שוועה שכתוב ותעל שוועתם. וכל אחד מתפרש בפני עצמו וכולם עשו ישראל. אלא צעקה ושוועה עשו ישראל הנחה לא עשו, שזה משמע מהכתוב וייאנחו, ולא ויתנחו, ולמעלה הייתה הנחה בשבילם. 354 צעקה ושבעה במה הן נבדלות, אין שבעה אלא בתפילה, כמו שכתוב שמעה תפילתי השם ושבעתי האזינה וכן כתוב אליך השם שבעתי וכן כתוב שבעתי אליך ותרפאני הרי ששבעה פירושה דיבורי תפילה צעקה פירושה שצועק ואינו אומר כלום בלי דיבורים. גדולה צעקה מכולן, שצעקה היא בלב, וקרובה לקדוש ברוך הוא יותר מתפילה ומהנחה. כמו שכתוב, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. הנחה, צעקה ושבעה אין מחשבה כל דיבור. בינה זרנפין מלכות ועל כן צעקה שאין בדיבור יותר מתקבלת להשם מתפילה בדיבור משום שהדיבור הוא בהתגלות ויש בו אחיזה למקטרגים אבל צעקה שאין בהתגלות אלא רק בלב הצועק אין בה אחיזה על המקטרגים, וגם היא מתקבלת יותר מהנחה, כי מגולה רק במחשבת הנאנח, בחינת בינה, ואין התחתון ביכולת להידבק על ידה כראוי בהשם, ועל כן צעקה יותר מתקבלת. 355. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לשמואל, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך. כתוב, ואיחר לשמואל, ויזעק אל השם כל הלילה. הניח הכל הנחה ושבה ולקח צעקה משום שהיא קרובה להקדוש ברוך הוא יותר מכולן כמו שכתוב, ועתה, הנה צעקת בני ישראל, באה אליי.